שלום לכם, אנחנו כאן ערוץ 20, משאל עם ברמלה. אנחנו כאן ברמלה, בשוק של רמלה. אנחנו כל יום מחליפים מקום, שואלים את העם, בודקים את דופק הלב שלו, לא דרך פרשנים ולא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים, רוצים משאל עם אמיתי ישירות לדעת מה העם חושב. ואם אנחנו כאן ברמלה, ואנחנו מדברים על האלימות שיש ברמלה, רוצים יותר לראות ולבדוק את התפקוד של המשטרה, משטרת רמלה, האם הם עושים את עבודתם נכונה, האם הם עושים את עבודתם כפי שהתושבים רוצים שיעשו אותה. בקיצור, בודקים את רמת האלימות ואת תפקוד המשטרה של רמלה ברמלה, כי אם אנחנו ברמלה ואין מה לעשות, אנחנו רוצים לראות מה קורה כאן. אז מתחילים ברמלה, משאל עם, מתחילים. מה שלומך יקירי? בסדר, ברוך השם. בן, נכון? כן. איך אתה גר ברמלה? כן. כמה שנים כבר? מי שנולדתי, 26 שנים. וואי וואי, מה אתה עושה בחיים? יש טיפה חנות של פירות. ומוכרים טוב היום, איך המצב? עם הקורונה טיפה חלש. מה זה טיפה חלש? תסביר מה זה טיפה חלש. 50% מוכרים ממה שהיה. 50%? כן. תגיד לי רגע, 50% זה הרבה, לא צחוק. כן. אתה, יש פה אלימות ברמלה, נכון? טיפה. קלה. כן. תן לי ציון למשטרה, משטרת רמלה, האם עושים את עבודה טובה, בין 1 ל-10 ציון למשטרת רמלה, האם הם... 4. לא טוב, כאילו, לא מספיק. מה, למה, תסביר, תנמק. לא טוב מאוד, בכלל, אין פה שום דבר. מה זה, לא עושים עבודה, יש פה משטרה? לא עושים עבודה. מה המשטרה עושה כל היום, רואה טלוויזיה? עושים 4%, בגלל זה כל הפשיעה ברמלה כזאת. מה, איזה פשיעה? תספר, דבר, תעדכן אותי, אני גר ברעננה, לא יודע מה קורה פה. בגלל זה, תשמע, כל פעם יש פה רציחות, יש פה דברים, יש פה... רציחות אמרת? כן. מי רוצח את מי? רוצחים. מה זה רוצחים? אתה אומר כאילו, שותים קולה, מה זה רוצחים? רוצחים. למה רוצחים? יש הרבה בלגנים בעיר הזאת. תסביר לי, רצח זה לא איזה משהו קל. איך באדם הולך לרצוח מישהו? לא יודע, את האמת אני לא יודע. יש פה את הכפר רוג'וריש, יש גם הרבה, יש הרבה ברמלה. שמה, אין להם עצבנים, חם להם, מה זה מרוצחים? היום בבוקר הייתי על הבוקר, היה בחורה בת 30 לפני נפצחה ברמלה. אבל למה, מה היא עשתה? לא יודע, את האמת אני לא יודע. מה, תסביר לי, עד כאן דם כמה בוקר מתחצח שני הולך לרצוח? לא יודע, זה פשוט לא יודע. סיבות אישיות שלהם. מה, אבל מה, על מה כועסים? הרי אם יש רצח אחד, אתה אומר, טוב, אחד רצה כסף, אבל כל כך הרבה רציחות, יש פה איזה עניין, אולי אנשים כועסים. אולי אנשים כועסים. על מה, תשתף אותי. לא יודע, אולי יש ביניהם דברים. בין חמולות? כן. יש איבה בין חמולות? כן, יש הרבה. וכל אחד רוצה לרצוח את החמולה של השני? בטח, כן. והמשטרה לא עושה כלום? לא. היה גם אז, לפני חודשיים, שלוש נפטרו בו זמנית, באותו ימים. באותו יום רצחו 3 אנשים? כן. באמת? כן. אתה לא מפחד לגור פה? לא, אני כבר רגיל. אני נולדתי. אז אתה רגיל. זה לא רגיל לשמש או למזג האוויר החם. זה לא אפשר להתרגל לזה. נכון, במיליון אחוז. אז איך מתרגלים לזה? אבל רגילים, כבר עם הזמן שאתה גודל כאן, אתה נולד בעיר הזאת, אתה מתרגל כבר... פעם אחת הרביצו לך? התקיפו אותך? תאמת, היה לי שהייתי נער הרבה הסתבכויות. מה עשית? את האמת שהסתבכתי. מה זה, הלכת מכות? אימו אליך? הלכתי, היה לי עבירות של מכות, היה לי גם עבירות פליליות, והסתבכתי ככה בחיים. אז איך הפסקת עם זה? איך נגמלת מזה? הפסקתי, יצאתי לדרך המלך, עליתי כמו שאומרים, וברוך השם הכל בסדר עכשיו. אתה לא יכול לעזור לאלה שעכשיו שנמצאים שם, להגיד להם, חבר'ה, יאללה, חלה, זה לא הדרך? אין, אי אפשר. למה? אפשר להגיד, כי זה מגיל נוער צריכים לגדל אותם טוב, להסביר להם דברים, ערכות, חינוכים, זה לא כמו כל עיר. נגיד, בעיר אחרת יש לך לאן לבלות, לאן לצאת, פה ברמלה, אין לך... אז אם עכשיו אני רוצה לבוא לגלול לרמלה, אתה אומר, אל תגור פה, זה מסוכן, אתה אפשר לרצוח אותך. כן, לא, ילדים אסור לגדל ברמלה. אבל אם אני מבוגר, אין לי בעיה. אין בעיה, כאילו אם אין לך... אם אני בא לבד לגור פה עם אשתי, אין בעיה, לא ירצחו אותי. לא ירצחו אותך. 4, למשטרה. כן. תראה, אני אחרי זה תעבור פה, אני אקרא לך עוד פעם, כי אתה נורא עניינת אותי, ויש פה אנשים שרוצים לדבר, אבל אם יהיה לנו זמן, נדבר ככה על החיים פה ברמלה, אתה נראה לי ותיק. נכון. נכון, בן? בטח, איזה שאלה. 4 למשטרה, לא מספיק טוב, אבל בוא נדבר עם אנשים, אולי אנשים יתנו ציון יותר גבוה, בעזרת השם. תודה רבה לבן, בוא אליי יקירי, יש לנו עוד אנשים שרוצים לתת למשטרה, לתת ציון למשטרת ישראל ברמלה, שנותנת כאן עבודה, אולי לא מספיק טובה, אבל מנסה למגר את האלימות ברמלה. הנה אתה יקירי, מה שלומך, איך שמך בישראל? שמי מלכה אחמד. ואתה גר ברמלה? אני גר ברמלה, אבל אני באתי פה לדבר לגבי עניין שונה לגמרי. אוקיי, דבר איתי, בבקשה. אני בעל חברת עיינן שמלכה, אני מעסיק עובדים מהשטחים, שזה באישורים לפי החוק דרך לשכת תעסוקה,
אני מדבר בשם כל הקבלנים. ברור. אני בטוח שהבעיה שלי היא בעיה של כל הקבלנים. ברור. מיום שהתחילה הקורונה והתחילו לסגור ולעשות לנו קפסולות, להכניס עובדים ל-15 יום או לחודש וילכו הביתה. אנחנו צריכים לדאוג להם מגורים, לדאוג להם בגדים, לדאוג להם מקלחת, לדאוג להם הכל. אוקיי. אבל מצד שני, הממשלה בתחה להם הרבה מעברים והרבה תעלות בגדר. החיילים עומדים ורואים העובדים, או גם לא עובדים. אנשים ללא היתרי שהייה בישראל, ללא אישורים, נכנסים דרך המעברים, והחיילים אומרים להם, תיכנסו, תיכנסו, ויש סרטונים על זה. אנחנו הפסדנו את הפרנסה שלנו, אנחנו משלמים את המסים, משלמים את לשכת תעסוקה העובדים, ואין לנו עובדים בעבוד. הבנתי. הנה, הקריאה שלך יצאה החוצה, ועכשיו שמעו אותה, ואני חושב שאמרת אותה. העובד הבא לא יבוא לעבוד אצלי מסודר. אני אשלם עליו כן, ללשכת תעסוקה, למה אני לא יכול להפסיק את האישורים, אחרת אני אפסד את המכסה. נכון. אבל מצד שני, הוא לא עובד. הוא טוען שאני לא יכול, סוגרים אותנו, אפשר לצאת, לא הספקתי. יש פה ברוך. והוא נכנס מהתעלות האלו, הפתחים בגדר. והם עובדים בכל מיני מקומות אחרים. אתמול תבס לשני העובדים שלי בנתניה שעובדים על חם. שגם לוקחים לך כסף ועובדים במקום אחר. יפה. לא רציני. היום זה מי השם זה המדינה. המדינה צריכה לסגור כל הפתחים. אני יודע שיש משהו חיוני למען המדינה, שיהיה בטח פה ושם. לא, אבל חייבים לפתור את זה. לדברים אני יודע. שזה לא אכפת לי להיכנס לתוכם, שזה עניין מדיני יותר. ברור, ברור. אבל הם צריכים לחשוב עלינו בתור קבלנים. בסדר. איך אני אשלם לך מסים, אשלם לך הכל, ואני בסופו של יום, אני יושב בבית, אלה עובדים. אני מסכים איתך, אני חושב שאלה אחרת אבל, דקה. בבקשה. יש פה ברמלה אלימות? אלימות היא גבוהה מאוד. כן, יש אלימות. מאוד גבוהה. יש רצח, שמעתי, אני אדבר פה הרבה שם. כמעט כל יום יש רצח היום. למה רוצחים? מה זה רוצחים? למה רוצחים פה? אני אגיד לך הכי הכי פשוט. אני, הבן שלי, ירו בו 6 כדורים באוטו ונפגע ברגל. למה? מה הוא עשה? יום לפני הוא היה לו ויכוח עם ילד, עם אחד הבחורים הצעירים. כן. בגן ציפורי, על סיגריה, ביקש ממנו סיגריה, כן לתת, לא לתת. הרימו ידיים אחד על השני, נתן לו סתירה. למחרת בא אח שלו, ירה בבן שלי 6 כדורים. וואי, וואי. למה הם לא מרגישים שיש פה משטרה. אכיפת חוק במדינה. המדינה היד שלה קלה מאוד בחוק, והיא ממש, ממש... על זה נצבר אותך, המשטרה. לא עושה את התפקיד שלה? אני בטוח במיליון אחוז, תמיד הם טוענים שהערבים לא משתפי בעולם. ואני מסתער מאוד שכל הערבים ישמעו אותי, וכל הערבים יבינו שאני מדבר אמת. אם יש פה משתף בעולה, עם המשטרה, ועם השלטונות זה הערבים, אבל שאתה אבלו בארבע עיניים יגיד לך, מה פתאום? אני אגיד, אני אפתח במשטרה, אני אלך למשטרה, הם לא הולכים למשטרה. כולם אבו עלי וכולם לא הולכים למשטרה וכולם מתחת השולחן הולכים. אז שורה תחתונה, המשטרה, בין 1 ל-10, תן את ציון למשטרה. אפס. אפס, עד כדי כך. אפס. לא עושה כלום. אפס, צריך להחליף כל המערכת הזאת. אפס למשטרה, וואו, זה משהו חזק. צריך להחליף, למה? אני קשה לי בתור אבא לשמוע כל יום בן אדם נרצח. בחור צעיר עוד לא ראה כלום בחיים שלו נרצח. או אישה, כמו תמול, דוגמה של תמול. מה היה? מורה לבית ספר. שהכינה בלונים, הכינה הכל, הפתעות לתלמידים. כן. על לעומת למחר בבוקר תתוארת שזה היום. להפתיע את התלמידים ביום הראשון, נרצחת. למה? בסתם. אבל למה? למה רצחו אותה? אתה בטח יש סיבה, מה סתם? למה הוא בחר דווקא בה? האישה לא רצחו שהתכוונו האישה. למה התכוונו לרצוח? היה הקטטות שהקטטה הזו נבעה על רצח אישה, כדור בטעות. זה טעות? כן. מה, הוא התכוון לרצוח מישהו אחר? הוא רוצה לרצוח. אני לא יודע, אחי, אז אני לא... מה, יש פה מהומות בין חמולות? הבעיות קטנות מתפתחות לבעיות גדולות בעיות. למשל, תן לי, למה אנשים רוצים מה? אני אומר לך, על סתירה יכול לבוא ויורה בך למחלת בבוקר. על סתירה? כן, היום אני מן אדם שהגעתי לגיל 59. אני מבטר להרבה ילדים שהוא מסתכל אליי, או יכול להיכלל אותי, אני יכול גם כאילו לא שמעתי. למה הם נהיו מסוכנים, הם עלו להם לשלוף נשק ויורים בך, והמשטרה לא עושה כלום. המשטרה לוקחת בן אדם, יושב מכובד על כיסא, שואל אותו החוקר כמה שאלות, לך הביתה.
זה לא שיטת חקירה, זה לא שיטת זה. אז מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? צריך שיטת מודיעין חזקה, צריך חוקרים חזקים, להוציא מהבן אדם אמת, ולהכניס אותו לכלא, על המעשה. אני רוצה לראות אנשים רוצחים בתוך הכלא. לא לבטל. הרוצחים בחוץ עכשיו? כל הרוצחים בחוץ? בוא ננתח כמה רצח היה, שנה 69 רצח היה. 69? מהתחלת השנה עד עכשיו. 69 רציחות? האוכלוסייה הערבית. וואו. בוא נגיד כמה אנשים מתוך 69. הרוצחים שרצחו 69 אנשים, הם עמדו לדין והם נמצאים בכלא. לא הרבה. אני לא בטוח שיש שם 5, 6, 10. וואו. זה במצב טוב, והשאר מסובבים בינינו. אתה לא יודע מי. ממשיכים לרצוח. לא יודע מי הם, ממשיכים לרצוח ולסתובב. והטענה של המשטרה שהערבים לא משתפים. אז בו. מה, רמלה זה מקום מסוכן לגור בו? זה לא רק רמלה. וגם לוד. אני מדבר על כל המדינה, אפילו היהודים למדו מהערבים להיות אנשים חוסר סבלנות ולריב. אני גדלתי בעיר, וגדלתי באוכלוסייה פה, פעם היה פה אנשים קטטה ביניהם, מקללים אחד את השני והיו אומרים בלי ידם. בלי ידם. היום בלי ידם הפך להיות נשק. התחמם. גם היהודים, אני ראיתי בים המלח. כסחו אחד את השני בבית מלון, ראיתי זה. יש משהו עובר על המדינה לא טוב. אה, זה כללי כבר, אתה הולך למדינה כבר, אתה הולך על כל המדינה. משהו עובר לא טוב בחוק ובשלטון ובחפייה של החוק. הם יכולים להגיד בתי משפט, יכולים להגיד שוטרים, אבל יש משהו לא טוב. בוא חבר'ה, תתקנו את הדברים. טוב. אנחנו כמשפחה, כהורים לילדים, רוצים שהכל יהיה רגוע וביטחון, שהבן שלי יצא ויסתובב בחוץ. שלא יפחד. לא יפחד. בסדר גמור. אז אפס למשטרה. אנחנו מאוד לקחת, כמו שאמרת, רשמתי ואני... לרשות המשפט, אני לא יודע, הם יכולים לטעון לרשות המשפט. לא, לא עובד. אני לא יודע מי השם. משהו פה לא עובד. טוב. משהו לא עובד טוב. טוב, בסדר, יקירי, אני מודה לך שאמרת לי. יש לנו עוד אחד, בואו נקצל עוד צ'אנס לעוד מישהו שיגיד כמה מילים. תודה רבה. אנחנו עושים שקלול של כל הצ'אנס, בסוף נתן לכם ציון סופי על משטרת רמלה, כאן ברמלה, ומה, איך הם, אם היא בכלל מצליחה למגר את האלימות, מה הם עושים כאן. בואו נראה איזה ציון יש לו פה. מי האחרון? איפה זה? עוד יש לנו פה? מה שלומכם, חברים? מה עניינים? הכל טוב? בואו, קדימה. בואו, שב. אנחנו כאן עם האנשים, אם יש עוד שרוצים, לא יכולים להעביר לפרסומות. בואו עוד כמה שניות, רק תן לי ציון כמו שהבטחת, הוא כבר אמר ציון, אנחנו רוצים לשמוע את זה בפקולו שלו. מה שלומך, יקירי? איך קוראים לך? בואו, לא שומע, לא שומע, אתה דבר איתה, לא שומע. אני אוהב אותך, בוא רגע, איך קוראים לך? אני מיכאל. מיכאל, המשטרה, ציון מ-1 עד 10, איזה ציון אתה נותן למשטרת רמלה על העבודה שלה פה? אני אגיד לך 8 אולי. למה 8? תנמק. לא, הם לא עושים את ה... הם עובדים קשה הכל, אבל לא... לא 100%. יש להם משהו פחד מהאנשים. עובדים מקבל מכות. זה נכון, מה? זה אורגינל. מה, יש פה הרבה רציחות, הרבה בלגנים. הרבה רציחות. אתמול היה גם איזה רצח. אתמול גם היה. מה, על מה הרצח כל פעם? מה רוצחים פה? חם להם הזבנים? הם עם כל הזה שלהם, עם כל הנחמנות, אחד עם השני. בטח, כן. זה מה שהיה אתמול. חמולות יש, זה מורגים אחד את השני. רב אחד עם השני. המשטרה לא עושה כלום. לא יודע אם היא לא עושה, אבל היא לא עושה מספיק. זה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה, זה כל כמה זמן אתה תורה נרצח, נהרג, פוצץ, רבים בחילול משפחה, כל הדברים האלה. זה מספיק. נותן לה 8 על ניסיון, אבל לא מספיק. לא. תגיד לי, אתה לא מפחד לגור פה, שזה כזה בלגן? נולדתי פה, אני כבר בגיל 64. אני לא ילד קטן. נולדתי פה וגדלתי פה. אתה אומר שלא מזהיר פה עכשיו. לא, הם לא מזיקים, הם אנשים בסדר. אם אתה הולך איתם בסדר, הם איתך בסדר. הם לא אנשים רעים. תגיד, הכל אמת. אני מדבר רק את האמת. הם לא מזיקים, הם לא עושים רע למישהו. הם שהם רעים ביניהם, זה כבר עניין שלהם, לא שייך. אז רמלה זה יופי של עיר. כן. אחד הערים היפות פה. באמת? יום רביעי פה, שוק, באים מכל הארץ, מכל המקומות. מה אתה עושה בחיים? עד לפני שנפצעתי, נפלתי, הייתי נהג מסעית של הביופיות האלה. השואב, איך אומרים לזה בצבא, יונק דבש. אתה עכשיו פנסיונר. לא פנסיונר, אני בגלל תאונת העבודה. משפחה, ילדים, יש? יש ילדים, כן. אישה נפטרה לי, כבר 12 שנה. חפש אישה. לא מחפש כרגע. לא...
לא, 13 שנה אני כבר אלמן, אז זה לא נותן לי לחפש. אתה ברמלה, מבסוט, רק זועק קצת לאלימות, אומר המשטרה צריכה יותר להתאמץ. כן, יותר זה. כולם חברים, אני מכיר אחד מכיר את השני פה. מכיר פה את כולם? 90% כן. מה, כל מי שאומר פה אתה מכיר? 90%. איך יכול להיות? גדלנו פה, מה זה, נולדנו פה. אני מגיל 5 פה בשוק, ילד קטן. אני מבין, אבא שלי היה לו, זכרון לברכה, בסוף היה לו חנות של אופניים. לפני, בוא נגיד, 40 שנה, לפחות. זה היה בתי קולנוע פה, היה פה מקום בילוי, מספר אחד בארץ. עכשיו פחות. כן. עכשיו, מה קרה? הקניון הם החליפו את הכל. פעם היו סרטים, קולנוע, בתי קולנוע, והיה הכל, ואין היום את זה. זה בכל מקום, רק ברמלה. כן, ברור שזה בכל מקום. אז אמרנו 8. איך קוראים לך? מיכאל. מיכאל אמר 8. לא, 8, יש לנו גם 0 פעם אחת, ויש לנו גם 4 פעם אחת. אנחנו נבוא... אתה תראה את זה ביום 6 בערב, יעשרות 26 בערב. ואנחנו כמובן איתכם, אוקיי, רק 20, רק 20. אנחנו עכשיו נחזיר את השידור לפרסמות, אחרי שנחזור שוב לעוד רעיונות ועוד שאלות ועוד ועוד ציונים למשטרה. בסוף השידור, בסוף התוכנית, ניתן לכם שקלול סופית על הציון הסופי שקיבלה משטרת רמלה, על התפקידה ועל תפקודה כאן ברמלה. פרסמות, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, חזרנו כאן ערוץ 20 בשוק ברמלה. כאן יש שוק, כמו שיש שוק בקשק וקרמל ובמחנה יהודה, יש גם ברמלה שוק מקסים. אנשים עוברים וקונים, ואנחנו רוצים לבדוק מה קורה ברמלה. יש פה הרבה רציחות ולא מעט אלימות. והמשטרה, האם עושה או לא עושה את תפקידה, רוצים לתת ציון למשטרת רמלה, ציון כאן המשטרה המקומית בין 1 ל-10, ולראות אם יש שיפור, אולי היא כבר בסדר, אולי צריכה עוד להשתפר, אולי לא מספיק, אולי מספיק מאוד. כאן דניאל איתי, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם, משטרת רמלה מתפקדת בצורה הכי טובה שיש. כל הכבוד, תראה. הרציחות האלה זה אחד פה אחד שם, וזה לא משהו כזה גדול, אבל המשטרה בפוקוס על זה לגמרי. יופי, אני שמח לשמוע, כי אנשים עד עכשיו אמרו לי, המשטרה לא עושה את התפקיד שלה. עושה את התפקיד שלה לגמרי, רק שיש יותר מידי, זה חכה רגע, צריך לתת להם גם כוחות יותר. אבל מה, מה זה, אבל למה יש הרבה רציחות פה ברמלה? זה לא הרבה רציחות, פשוט מעלים אותם בכותרות, בהרבה מקומות הם נעלמים לצד. וכמו בכל, הכל בכל יש רצח, גם פה יש רצח, רק פה מדברים על זה. כן, גם פה משמיעים את זה יותר מדי. למה? כי זה רמלה, חייבים להגיד רמלה, ערבים, יהודים, זה בלגן. בגלל זה, נכון. אוי, צדיק, תודה. אוי, אוי, אוי. בטח. אז אתה אומר שזה הסיפור באמת, תחזיק בינתיים, אתה עוזר שפה בגלל שזה... זה רק הקצנה. אז כמה, תן ציון בין 1 ל-10 למשטרה. גם 12 אני נותן להם. לא, אבל אין לנו, יש רק עד 10. אל תדאג, אני אומר לך, יש לנו 11, מה אתה דואג? 10 אפשר. 10 חופשי. באמת, עד כדי כך? עד כדי כך. והם עובדים ויש, עושים את המקסימום שאפשר לעשות. עושים את המקסימום שלהם ונותנים גם יותר ממה שהם צריכים. אתה לא מפחד ללכת פה ברחובות שירביצו לך, יעשו לך משהו, אין לך פחד. מי יכול להרביץ לנו? למה מה קרה? תגיד לי, למה מה יש פה? אנשים רוצחים, רק מדברים פה, זה רק אומרים רמלה, זה רק בשבוע. כל אלף שנובח לא נושך. איזה נושך, נושך, הולך לישון, אוכל גלידה וחוזר לישון בבית. אתה אומר, הכל פיקס. אתה עכשיו מציע לבוא לגור בעיר רמלה? אתה מוזמן לגמרי, יש לנו פה שוק מדהים, יש לנו פה אוכל, יש פה תיירות, יש פה הכל. כיף פה. בטח. עיר יפה. עיר יפה לגמרי. חכה רגע, עוד מעט תהיה יותר יפה, וידל פה משקיע לנו עכשיו. כן? מה הוא עושה, תספר, תספר? עושים פה את כל הרצל חדשה, אגב, השוק שלנו חדש, תסתכלו איזה שוק יפה. מה אתה עושה בשוק? מנורות, הכל. אני דוקטור בננה. וואי, מה זה אומר? כרגע יצאתי אתכם פה להפסקה. מה, אתה מוכר בננה? כן, אני מוכר בננה. רק בננה? רק בננה. אם אני רוצה שייק בננה, אתה עושה לי? אנחנו המלך של הבננה, כאן זה המקור לשייק, אבל השייק תעשה אותו בבית. וכמה אתה? בן 21. ומה, ורק שייק, בננה זה הכל, רק עובד ברוך הבננה, אתה לא, לא עוד, זה עבודה כרגע. כרגע זה העבודה, ויש לנו גם חקלאות, ויש לנו זה. אתה נראה לי, ואתה שומר שבת, והכל אני רואה. כן, בטח. אתה צדיק גדול. תהיה בריא. טוב, אז, מה הוא? יו. בוא טוב. תצלם איתנו, בוא. יקירי, בוא עזרה, בוא עזרה, בוא. תודה רבה לך, 10 למשטרה מדניאל. בוא עזרה, בוא. עזרה שלנו, עזרה. לא, זה כיסא טוב, אני ניקיתי אותו בבוקר. ניקיתי, מה שלוחה עזרה? אתה גר ברמלה הרבה שנים. שנים. כמה שנים? כמה שנים? כמעט 70. יואו! 70. ואתה אוהב את העיר הזאת? איך? אתה אוהב את העיר הזאת? התרגלנו, כן. אומרים לי אנשים, חלקם, לא דניאל, שיש פה קצת אלימות, יש פה רציחות. אלימות בכל מקום יש. אין משהו מיוחד פה, כל כמו עיר. לא. המשטרה עושה תפקיד טוב, היא שומרת עליכם?
זה מה שאתה חושב. אני לא יכול לענות. מה זה, אתה אזרח פה, אתה שם שנה פה. גם אתה אזרח ואתה יודע מה. לא, לא ברמלה, אני יכול להגיד לך מה קורה ברעננה, משטרה 100. 100. נוסעת, פטרולים כל היום. הכל הזמן. כמה אתה נותן בין 1 ל-10? איך? כמה אתה נותן בין 1 ל-10? 7. למה 7? למה כמה? למה 7? שפו בשוק, נכון? כן. עכשיו אתה תראה אופניים חשמליים, באים שתי בחורים. כן. בלי מסיכות, בלי כלום. המשטרה לא עושה כלום? לא עושה. אז המשטרה לא טובה. קודם כל אתה צריך הרתעה. אם אין הרתעה, שום דבר לא... אז ההרתעה לא עובדת פה. לא עובדת, לא. אז אתה רואה, המשטרה לא מספיק טובה. לי יש גם חנות בשוק. איזה חנות? חנות בגדים. מוכרים טוב? צולע, אבל... בגלל הקורונה. יש מלא חנות, תעזור. בגלל הקורונה, צולע. בגלל מה? אבל זה, בעבר זה לא היה ככה. לא. אז עכשיו זה צולע, אבל יש מה לאכול, כי אתה עדיין מוכר. מחרת. הבנתי, אתה את כספך כבר עשית. תגיד לי רגע, אבל עכשיו ברצינות. אז אתה אומר שאתה נותן 7 למשטרה, שזה בינוני, ואתה אומר בעצם, אתה רומז לי שלא מספיק מטריעים פה, ולכן החגיגות ברחובות נמשכות. זה לא רק פה, זה בכל המדינות. היום אתה רוצה לעשות הליכה, אתה לא יכול? אני אומר לך שאני גר ברעננה. הכל שם פיקס. יכול להיות שם זה משהו אחר. אז למה ברמלה לא? אוכלוסייה מעורבת. או, תדבר איתה לאוכלוסייה המעורבת. תשתף אותי, תשתף אותי. בסדר, כי הדור שגדל של הבני דודים זה לא הדור של הארץ. מה זאת אומרת? אז הדור האהוב. היה יותר... היה להם כבוד. מה, עכשיו אין כבוד? אבל הצעירים שגודלים, כל בעלים זה גבר. זה משפט מהתורה אמרת עכשיו. משנה מה, אתה יודע, או מה, זה המציאות. שמה, תסביר. כי אתה לא חי בעיר מעורבת. אה, זאת הבעיה שזאת עיר מעורבת? לא חשוב. תשמע. גם יפו עיר מעורבת. זה כיף לגור בעיר הזאת. לא משנה שזה מעורבת, אני מכבד ערבים, משנתים ערבים, ואני הולך... רגע, מה מספרים? על ג'ווריש? ג'ווריש, 99% אנשים טובים, אחוז אולי רק. אני מכיר משפחות שעד עכשיו לומדים, משפחת ג'רושי, לומדים רוקחות לאיטליה. יופי. אז פה יש משהו אחר. אתה רומז שפה יש איזו אוכלוסייה אחרת, חלקה קצת בעייתית. לא משנה, שומעים על ג'רושי, שחקים זה... לא. אני לפעמים... מזמינים אותי על שבת, אני לוקח את הנכד שלי, נכדים, הולכים שם, אני רואה סוסים בג'ווריש. אני אסת לך, בלבלת אותי עכשיו. רמלה, בואו נחזור לרמלה. כן. רמלה, יש פה איכות חיים? אפשר לחיות פה בשקט? אפשר לחיות. בשלווה? אפשר. בלי אלימות ורציחות? אפשר, זה בכל מקום יש רציחות, בכל מקום. אבל המשטרה לא מספיק מונעת אותם, אתה רומז לי. לא מספיק. זה קל לתקוף את המשטרה כל הזמן. אז מי לתקוף? את מי לתקוף? לא יודע. מי לתקוף? אם בא רצח את אשתו, קודם כל המשטרה שלי. אז מי תוקפים? אז מי, למי, איך משנים, עזוב, איך משנים את התמונה? אני רוצה שהמצב פה יהיה כמו שוויץ. מה אני צריך לעשות? שוויץ? לדוגמה, נתתי דוגמה. שלג, אז יהיה כמו שוויץ. לא, אני רוצה שיהיה רגוע כמו רעננה. מה לעשות? רעננה זה לא. אז מה עושים? למה? בגלל האוכלוסייה מעורבת? מה? חמולות? יש פה חמולות? חמולות אין, אבל יש בכל זאת איבה בין... בין? בין אנשים. לא, בין מוסלמים למוסלמים. ביניהם? ביניהם. הם רוצחים ביניהם? לא יודע איך להגביר את זה. לא רוצחים, אבל ערבים לא רוצחים יהודים פה. לא, למה שיהיה? הכל טוב. כי חיים ביחד. בעונש, באושר. חיים ביחד. הבעיה זה בתוכם שיש את הרציחות האלה. כן. אז זה פחות מפריע לך. זה פחות, תשמע, אנשים פה גם עם אחד מחבק את השני. חיים מעורבת, שנים אחד מחבק את השני. אבל עדיין, אתה אומר שנת רע, אנשים עושים פה, עושים מה שבא להם, לא עושים, לא עושים להם כלום. לא. לא, אז זה לא רק אחד בין השני, זה גם בתוך היהודים. תן לי סיכום של השיחה שלנו. 7 למשטרה, יהיה טוב. רמלה זאת עיר טובה, צריכה להשתפר. תשמע, שאתה מתרגל לעיר הזו כשאלה. אתה מתרגל, אתה הולך עם קסדה, עם מגנים.
קסדה, לא? שלא יהיה לך בעיות. אין לך, אתה לא דואג. אתה רגוע, אתה יוצא החוצה, אתה רגוע. אתה לא דואג. לא דואג. אף פעם לא עשו לך בלגני וזה. תמיד אוהבים אותך. משפחה שלך חיה באושר ואושר. אני שואל, לא עשו להם בעיות, ילדים. יש פה איזה אחד שסיפר לי שירו ברגל של הבן שלו 6 פעמים. מסעדה פה, מסעדה שעובדת שנים. פיקס. ימי, ימי. ימי, ימי. ועובד, אין בעיות. ימי, ימי, עובד, ונכנסים בני ערבים, שום כלום. אז אם אני... אם אני רוצה לבוא לגור ברמלה, עכשיו אני ואשתי, אתה מציע, אתה כן תבוא, כדאי לך, אם אתה חבר אמיתי שלי, אבל. אז אם אתה לא גדלת, איך תבוא, תגור? למה לא? מרעננה לפה. למה לא? תעשה חשבון נפש. מה זה חשבון נפש? למה לא? זה עיר, עיר טובה. אבל אתה לא תעשה את זה. אולי תפתה אותי, תגיד לא, לי, כדאי לך. שום כל דבר. כל בזול, דירות יפות. אשתך תעזוב אותך. בוא יקירי, בוא. אני מודה לך, שבע למשטרה. זה הציון הסופי שלך. עזרא, אתה צדיק, אני אוהב אותך מאוד. תודה רבה לך. בוא, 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 שב איתנו. עכשיו, הנה הכדור, זה ככה חמש שניות. אנחנו רוצים לדבר איתך על רמלה. איך קוראים לך בישראל? שב, שב, צדיק. בערוץ 20. מה שלומך? בין מצוין לנפלא, בדיוק. איזה יופי. אבל אני יכול לדבר, לא, אני שומר על... טוב, לא, אני לא עושה כלום. אתה שומר, מה השם שלך? שמי, כולם קוראים לי שלמה, אבל אתה יכול לקרוא לי שלמה. שלמה, אני יכול לקרוא לו שלמה. שלמה, מה קורה? רציתי להגיד משהו, אבל תספר, תספר לי משהו, אני רוצה לספר, אתה תגיד משהו, תגיד. באיזה תחום אתה מתעניין? בתחום האלימות ברמלה. האמת שאני לא... אין האלימות ברמלה. לא אמרתי שלא. אז יש הרגלימות ברמלה. אני לא מתקרב אליה. יופי, המשטרה עושה עבודה טובה, לא טובה, זה הכל, זה השאלה היחידה שיש לשאול אותך. אני צריך להיות דיפלומט. אתה חייב להיות דיפלומט. אני יודע, אני יודע. אתה יודע מה, תן לי ציון בין 1 ל-10 למשטרה, איזה ציון נותנים למשטרה את רמלה על העבודה שהיא עושה פה. בין 1 ל-10. כשאתה מדבר על המשטרה, אתה צריך לחלק בין הפיונים בשטח לבין אלה ש... תן לי שקלול כללי. לא, מה שאני אגיד לא יגרום, לא יסתמך לבבנו. אז תגיד, 1, 0. 4. לא, רק תסביר לי למה. כי השורה התחתונה היא... שיש בלגן. בדיוק. איזה בלגן? אני לא מעודכן, בוא תתקן אותי, איזה בלגן יש? איזה בלגן? כן, איזה בלגן, אני רואה שוק, אנשים קונים, שמחים, הולכים, עזרא אומר הכל פיקס. יש גם אזורים אחרים בעיר. שם לא פיקס. מה, יש מתיחות באוויר, יש אלימות, מה? יש מכות, רציחות? שמע, אני למה... אתה צריך ללמוד את זה ממני? אני בא לשאול, אני שואל כשאלות טעם, אתה תענה מה שאתה רוצה. שמע, יש פה דברים לא פשוטים. תספר, תן לי מילה, אתה אומר לי אקסיומו, תן לי, תפתח לי איזה סוגריים. יש פה, זאת, קודם כל, זאת עיר מעורבת. כן. דרך אגב, אני לא גר פה. איפה אתה גר? אני גם לא רחוק מפה, אבל אני בא לפה לשוק. אז אתה מסתכל בעיניי, רואה עיר מעורבת, נו, מה עוד? עיר מעורבת, ועיר מעורבת, יש לה בעיות המיוחדות לעיר מעורבת. מה, בין יהודים לערבים? גם זה, אבל יש גם את האלימות ש... יש את הרגישויות שקשורות לכל מיני משפחות... חמולות. שמה, הם כועסים אחד על השנייה? זאת אומרת, שפותבים עניינים בצורות מקוריות. יענו, מישהו לא מרגיש, מעלים אותו מהשטח. זה לא אמרתי, זה לא אמרתי. לא, בסדר. אבל יש פה, יש פה אווירה אלימות. העיר הזאת, תקשיב, סך הכל עיר עם פוטנציאל מאוד מאוד גדול, גם לוד. יופי. כן, נכון. עיר עם פוטנציאל מאוד מאוד גדול, חיובי. אבל המשטרה צריכה להשתפר. כן, אני חושב שכן. להרתיע יותר. אני חושב שכן, אבל זה נכון גם לכל הארץ, לא רק בלוד, לא רק ברמלה, אבל במיוחד ברמלה, בגלל האוכלוסייה המעורבת. לא רק האוכלוסייה. בגלל החמולות. זה לא רק האוכלוסייה המעורבת. יש ערים אחרות עם אוכלוסייה מעורבת שאין בה, יש צפת, יש טבריה, שגם שם יש אוכלוסייה מעורבת. הבנתי. טוב, קיבלתי את הדברים שלך, הבנתי את הסיפור, את הרמזים האהבים העברת, ואנחנו נגיד את הדברים שלך, ב-4, במשטרה תשתפר, אני מקווה, ותעשה את עבודת הנאמנה, ויהיה יותר יפה. בוא. תודה, יקירי, כל הכבוד. למה אתה מוטרד? אל תהיה מוטרד, אתה עושה... אמרת דברים יפים מאוד. לא, אבל אני...
למה אתה מדאג? לא, חס ושלום, אתה אומר דברים יפים. כן, יקירי, מה שלומך? אל תהיה מודאג. אתה יכול לדבר רק עוד פעם. מה שלומך, איך קוראים לך? קריאב חיים. איך? קריאב חיים. קריאב! קריאב. קריאב, אתה גר ברמלה? קריאב. נכון, נכון, נכון. איך פה לגור ברמלה? כיף? מה אני אגיד לך? תוריד את המסכה, מה? אני לא יכול לך. אי אפשר ככה. נו, איך לגור ברמלה? תקשיב, בכל מקום זה טוב לגור. בכל מקום בארץ הוא מצוין. כי זה בארץ. תלוי איך אתה משתמש עם עצמך בארץ. יפה. תגיד לי, יש פה מקרי אלימות ברמלה? אני אין לי. יופי, זה מה שחשוב. המשטרה עושה עבודה טובה? אולי, אני אגיד לך את האמת. תגיד לי, אל תהיה קלה. אם אני אגיד לך את האמת, אני עוד מעט בגיל 70. אתה נראה 22. אם תמצא תיק אחד אצלי, תיק. תלונה, אני אתן לך. לך אין כלום, אתה טהור כדבש, אתה תובל במקווה, אבל אני רוצה לשאול אותך כל... אני לא מכיר את המשטרה, המשטרה... דעתך, בין 1 ל-10, ציון! המשטרה, תראה, תגיד לך... 7, 10, 9, 3, 1... פה ברמלה? כן! לא יודע, הייתי נותן להם אולי 6. 6, יפה, תסביר לי למה. למה? למה? למה לא 9, למה לא 1? כי לפעמים, הם נטפלים לאנשים סתם. אני אומר לך את האמת, סתם, בוא נגיד לך דוגמה. כן, תבר. קיבלתי רפורט סתם. אני נוסע בכביש, כן. בחורה עומדת בצד ההוא, כן. צד שמאל של המדרכה, עוד לא עברה, לא ראיתי אותה אפילו. כלום, אני עובר פתאום, מה קרה? רישיון, עוד לא. הייתה בחורה, לא נתת להם. אני לא ראיתי בחורה. אין, פה אתה רואה. סתם, אמרתי לו, אח שלי, אני נהג הכי טוב באיזה. אני יודע את זה, זה ידוע גם. אתה לא יודע. לא, אני כן יודע את זה, שאתה נהג טוב, אני יודע שאתה גם זה, אבל לא מדבר על דוחות. דבר איתך על הקטע של, אתה יודע, איך הם עובדים פה בעניין של למגר את האלימות, לא דוחות חנייה. אני אגיד לך את האמת. מי שאין לו עסק במשטרה, לא ידע כלום על המשטרה. אבל אתה, שאתה רואה פה את האנשים שלא כל כך עובדים לפי החוק. מי אלה? כולם עובדים לפי החוק? אין, אני יודע ממה אני מצליח נצא, מאיפה אני יודע. לא, אבל יש פה אלימות, שמעתי יש פה רציחות. אני לא ראיתי. כמה שאני חי פה באזור הזה, לא עברתי וראיתי רצח. גם אני לא ראיתי. לא ראיתי רצח. לא, אני לא ראיתי רציחות. דיבורים, שמעתי, אני נפגרה עם כדור. אני אומר סתם רכילות. אני אומר לך, סתם רכילות. לא נרצח פה בן אדם אחד, ואנשים כותבים בעיתון, כי אין להם מה לכתוב בעיתון. תקשיב, רמלה היא עיר טובה, סתם דיבורים. יכול לבוא לך עבריין מרחובות, ללכלך את העיר. אז מה? יגידו ברמלה היה פיגוע. אבל הוא בכלל ברחובות, אתה מבין? הנה, זהו, פה זה מתחיל. אז מה? אז למה שיש למשטרה? תן לה 10. אני לא יודע. לי עם המשטרה? אני אין לי עסק עם המשטרה. לא מכיר אותם אישית. אתה מבין? לא יכול להגיד את העסק. אתה מבסוט פה, הכל פיקס. אני מבסוט מעצמי, יש לי משפחה. עבודה טובה. עבודה טובה. פרנסה. אני הייתי שיפוצים 50 שנה. הולך טוב. היום אני עובד הסעות קצת, עברתי הסבא. אתה נראה פיקס. ברוך, אני עוד מעט גיל 70. אני רואה אותך בטלוויזיה. אתה ממליץ לאשתי לבוא לגור ברמלה? מי? לאשתי לגור, כן? ואני גם חושב. אולי נעבור לפה, בלי נדר. מי שאמר לך שפה לא טוב? אף אחד לא אמר. לא אמרה. לא אמרה. אל תגיד שאמרה, אף אחד לא אמר. אמרו לי, מקום כמו שוויץ. בכל מקום, אם אתה לא בסדר, תמצא לא בסדר. בדיוק, גם בתל אביב. סגור את הדלת שלך, תחיה כמו בן אדם. כל מילה בסלע, 6 למשטרה מהפרס שלך בציון הסופי. יש שקלול בסוף, אבל ציינו המון אנשים, בסוף ניתן ציון סופי למשטרה, כי נראה מה היה בסוף התוכנית, נראה מה יצא בשורה התחתונה. סבירותי, נתת לנו 6, בואי נבוא. לא, לא, זה בגללי, לא בגללך. אנחנו נחזיר את השידור לאולפן, לפרסומות, אחרי זה נחזור עם עוד אנשים, בסוף ניתן לכם שקלול סופי של ציון המשטרה, על תפקודה כאן ברמלה ומה קורה איתה. מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20, אנחנו כאן בשוק של רמלה, בשוק הנחמד הזה, ומדברים ככה על החיים ברמלה, על החיים פה, על העיתים לא פשוטים. מה שלומך, יקירי? ברוך השם. גרינפלד קוראים לך, אמרת? כן, כן. שם יפה. מה אתה עושה פה? אני עובד במעדני התאחים פה בגבינות. ואתה חי ברמלה? חי ברמלה. איך המצב ברמלה? מה קורה היום? תן לי... תראה, המצב בסדר, אבל לגבי הפיקוח ברמלה, הפיקוח... הוא לא עושה את העבודה כמו שצריך. הנה, אתם רואים בעצמכם בשוק. אנחנו כל יום באים בבוקר ומנקים במקום הפקחים האלה, במקום העבודה שלהם. לא עושים עבודה. גם משלים מיסים, גם מנקים להם את השוק. כל השוק מסריח. וחוץ מזה, הרבה הרבה אנשים מבוגרים החליקו פה, והפיקוח והעירייה לא התייחסה אליהם. לא טוב. תפנו לפה, תפנו לשם. אבל אם כבר דיברת על הפיקוח, בוא נדבר על המשטרה. איך היא עושה? איזה תפקיד היא עושה בין 1 ל-10? המשטרה גם לא הכי טוב בעולם. תן לי ציון בין 1 ל-10. אני לא נותן 10, אפילו לא נותן 3.
שתיים. בוא נגיד לך אפילו אחד, בוא נסביר לך גם למה. אחד, תסביר למה אחד, אתה קראת אותו עכשיו. יפה, בוא נגיד לך גם למה. כי המשטרה עושים הרבה הרבה אפליות. הנה למשל אני אספר לך על מקרה שקרה לבן שלי, באופניים החשמליות. פעם ראשונה שהוא נכנס לשוק, תפס אותו שוטר ומה אמר לו? למה? אמר לו אני לא נסעתי ואני פעם ראשונה ואני לא ידעתי זה אסור. עבר איזה אחד מהצד השני, אתה יודע למה אני מתכוון. הוריד לו אוויר מהגלגלים, ולבן שלי דפק לו 500 שקל דוח. תפסתי את השוטר, למה עשית לו? הוא רכב על האופניים. אמרתי לו, אבל אנשים אמרו שלא רכב על האופניים. מה יצא לך מכל זה? ולמה לא הוא ויתרת? הוא מבוגר. הבן שלי אמר, לא מבוגר, הוא יפול יותר קטן ממני. אבל הוא פחד מהם. פחד, פחד ממנו שלא, כן, לא, מהבן שלי, כי נותן לו את התעודה והיה לו ילד טוב, אז דפק לו דוח 500 שקל. זאת המשטרה פה עושה איפה ואיפה. עושה איפה ואיפה, נכון, גם בדוחות, גם בכבישים וגם בכל מקום. בלגן. כן, לפעמים תופסים בן אדם, דופקים לו דוח 500 שקל, לפעמים מחסה, ואתה, לפעמים יש לך דוח, אתה הולך, אתה מכיר אנשים, מעבירים לך. מה קורה בעניין הרציחות פה? יש פה קצת רציחות. את זה אני לא יכול להגיד לך, כי אני... אין, זה דברים שאפשר לשלוט בהם. אפשר לשלוט בהם בכלל. למה? זה דברים שקורים בין אנשים לאנשים, קורים בין משפחות. לא קשור אליכם, זה בתוך... לא קשור אליכם. כן, לא קשור אלינו, זה לא קשור אלינו. אבל בתוך תוכם הם רוצים אחד לשני. כן, אני... זה ככה, זה כל... במקום ללכת למשל לפתור בעיות בין בית משפט, אין זה... יש להם... מעדיפים את הדרך הזאת. בית שלהם. כן. בתוך המקומות שלהם. כן. המשטרה לא יכולה לעשות שום דבר. לא יכולה לעשות כלום, היא הפסיקה ב... רוצה לנוח עם זה, אין מה לעשות, היא לא יכולה לשלוט בזה. אבל זה לא מפריע לכם לחיים שלכם פה? הידיעה הזו לא מפריע לנו לחיים? לא, לא מפריע לנו. טוב לך פה? לא, טוב, בטח שטוב לי. למה בטח? יושבים אולי לא... טוב לך. כן, לי ולמשפחה הכל טוב. טוב, גריפל, היית נהדר. היית נהדר, היית מקסים, אתה מבין? גם אתה, כל טוב. בוא, בוא, קדימה. אברהם, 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 אברהם הוא שלנו. אברהם זה... הרב אברהם, אברהם ואברהם, מה שלומך? ברוך השם, יום יום. ברוך השם גם לך. בוא נברך על הקפה. ברוך אתה, דורך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה אתה רוצה לדעת? אתה גר ברמלה? רמלה? אני באתי לרמלה בגיל 5 שנים. ואתה עכשיו בן? 75. וואו, אז אתה הרבה זמן פה. 70 שנה. מהראשונים ברמלה. אתה אומר, זאת עיר טובה לגור בה? עיר טובה לגור בה? אתה אומר, עיר טובה? כיף פה, נוח, שקט, העיר, רגוע. העיר היא טובה. אבל בכל מקום יש טוב ויש לא טוב. אז צריך לחיות עם זה. בכל מקום שתלך... מה עם אנשים... האלימות? יש פה אלימות, אמרו לי. יש שמועות כאלה. אלימות... אם בן אדם לא עושה כלום, אין אלימות. זאת אומרת, אלימות שיש בעיה בתוך האדם שמסתבך. אלימות יש בין אנשים שהם לא בסדר. זה אלימות. לא קשור לרמלה, זה באופן כללי, אתה אומר. אני אף פעם לא היה אלימות נגדי. יפה. דבר שלישי ואחרון, תן ציון למשטרת ישראל על עבודתה ברמלה, האם מצליחים פה לשלוט בעיר הזו. בין 1-10 ציון למשטרה. המשטרה יש לה עבודה קשה מאוד. כן. זה לא פשוט. תן הציון אבל. יש לה עבודה קשה מאוד. ואני יודע. זה גם בג'ווריס, גם בחקל, גם פה, גם בשוק, גם בעיר. צודק. זה המון עבודה. צודק. ואין כוח. צודק. זה צריך, הממשלה, תיתן פה משמר הגבול. שפה... תן לי ציון למשטרה כרגע, נוכחית. המשטרה בסדר גמור. תן לי ציון בין 1-10. בין 1-10, אני נותן ציון 8. יופי. נתת, אמרת, תחשוב תנמק למה 8. למה? כי פה יש דבר שצריך לעשות גבול. אין גבול. אין גבול. בתורה למדנו שזה דין זה חשוב, לא רק חסד. אז צריך שפה מדי פעם יעברו גם משמר הגבול, שאתה לא יכול להם עליהם, שוטר מהימים עליהם, הוא מפחד. אבל משמר הגבול, הוא צעיר, הוא לא אכפת לו. עשית עבירה, אתה בלי מסכה, בוא הנה, תשום לו דוח ישר. עשית דבר לא טוב, בוא הנה. אין שלהם אפליות, הוא לא מכיר אף אחד. לא לפחד, לא לפחד מהאנשים. הוא מפחדים. לא מכיר, אבל פה, אם אתה מביא פקח, ב-4-5 שנים עובד פה, פחד. הוא מכיר את האנשים, על זה הוא מעביר, ועל זה הוא לא מעביר. זה נוצר מצב לא טוב. כל שנה, תחליף, שים מישהו אחר. אותו דבר שוטרים שעובדים פה, כל שנה, העירייה צריכה לבוא בדרישה, תחליף, שים חדש. שהוא לא מכירים אותו,
אז הוא חדש. הבנתי, לעשות ריוניון, מה שנקרא, החלפה, להחליף לאנשים, אתה אומר, תן להם 8 למשטרה, וזה יפה וזה חוקי, ואנחנו הסברת את זה מאוד יפה, ואנחנו נעשה את זה שקלול, נראה איזה ציון המשטרה קיבלה פה, בתושבים ברמלה, מה הם אומרים על המצב, ואיזה ציון נותן למשטרת ישראל, שמנסה לפחות להשתלט על הדברים פה. מנסה, אבל צריך כוח אדם. בסדר, יהיה להם. עכשיו אולי ישלחו מהמשטרה. יהיה להם, צריך שיהיה להם כבר, לא? אולי ביבי ישלח כוח עכשיו. זה לא מחכים שאדם, דוגמה, אני פעם עבדתי פה. כן. מדבר כאן לפני 40 שנה. כן. היה חפץ, היה מפקד האזור. כן. אז היו פה מביאים שוטרים, שמלמדים אותם, והם מתחזים. אמרתי לו, למה אתם משקיעים כסף סתם? תביא בן אדם. לא, זה ברור. הבהרת את דבריך, כבוד הרב אברהם, אנחנו מודים לך עומק הלב, תודה רבה לך שבאת להתראיין אצלי. יש לי עוד מילה להוסיף. מילה אחרונה שלך, בבקשה. מילה אחרונה. תן לי אותה. אני רוצה לדעת מדוע עיריית רמלה לא מכירה במוסד הזה פה למעלה. הוא משרת את כל השוק הזה, פללים, הכל, ואינה מכירה, לא מכיר. אני אומר לך עכשיו, השאלה שלך יצאה החוצה והיא תתבדק, ועכשיו יחזור עם תשובה בלי נדר בקרוב. השם יעזור. אמן ואמן. את כל עם ישראל. יאללה. שרה רפואה שלמה על כל החולים. שנה טובה וחג שמח. שנה טובה וחג שמח. אמן, אמן ואמן. בוא לפה, יקירי. יש לנו עכשיו חבר חדש, יוסף. בוא, יוסף, שב, בוא, תצא משם. אברהם, אברהם, קוראים לך פה מהצד השני. יוסף, בוא, תשב לך פה, יקירי. איך אתה מרגיש, יוסף? ברוך הנמצאים. אתה חי פה הרבה זמן ברמלה, נכון? אתה מכיר את העסק טוב. מגיל 8. נו, אז איך המצב ברמלה? אני הכרתי בגטו. וואי. מה זה אומר גטו? אתה מכיר את הגטו? אני לא מעניין אותך, אני פעם ראשונה פה. ביאליק, רחוב ביאליק. רחוב ביאליק, שם זה הגטו. זה נקרא גטו. למה גטו? ככה קראו לזה אז. תגיד לי, איך המצב ברמלה? יש אלימות? אלימות בגטו? אנחנו יהודים ביחד שם. כן, הבנתי שזה משם. כן. יש אלימות ברמלה? היה פעם, אבל היום פחות. היום כלום. האמת שבג'ווריש יש הרבה... הנה, אתמול רק הרגו מישהי מורה. אז יש. למה הרגו אותה? מה היא עשתה? מה היא עשתה? זה כדור תועים. אז לאיפה רצו שהכדור יגיע? לאיפה רצו שיגיע? תשמע, זה ביניהם, זה חמולות, זה לא מהיום. לא קשור לכם. לא, לא, לא. איך המשטרה עובדת טוב? המשטרה בסדר. תן לי ציון בין 1-10 למשטרה. 9. כל הכבוד. למה 9? כי הם משתדלים לעשות מה שצריך. הם באמת משתדלים והם עושים. והכל טוב, רגוע, רק אם אתה לא מתעסק עם מי ששם, זה מי שבחוץ, הכל פיקס. נכון. נעים פה. באמת? לך אף לא היה איזה עניין משהו? אני אגיד לך את האמת, אתה שאלת אותי אם זה נעים פה, אני לא מחליף את רמלה באף עיר אחרת. היידה. חיכיתי לאחד שיגיד את זה, תושב אחד שיגיד את זה. זה כמו שגדלתי פה, מגיל 8 אני אומר לך. אבל אנשים אומרים קצת שיהיה קצת קשה היום, כשיש קצת... היום אני 70 פלוס היום. לא, זה שאתה אומר את זה אני מאמין, אבל אנשים קצת טענו שקצת המצב בתקופה האחרונה קצת מתוח. זה... אמרתי לך, זה בין החמורות האלה. לא קשור אליכם. אתם פיקס. לא יודע אם זה פיקס, אבל אני אומר לך, פחות או יותר ברוך השם. יש פרנסה? אני פנסיונר. אבל הייתה פרנסה? עבדתי. מה עבדת? באסף הרופא עבדתי. יפה. שירותים טכניים. משפחה, ילדים, נכדים, נינים. ברוך השם, שישה נכדים יש. וואי, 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 וואי. אז זה הכל נפלא, דבש, שימשיך ככה גם בשנה הבאה. אמן, שיהיה תמיד הרבה ילדים, והרבה משפחה, ופרנסה, ורמלה זה אחלה מקום, ושיהיה שקט. ושיהיה בריאות, ושבעזר השם נתפטר מהקורונה. מהקורונה, כן. כל הכבוד לך, יקירי. באמת, יפה. הוא רצה להגיד עוד מילה אחת, הבטחתי לו, ואנחנו נסגור את הסיפור. אני שמחתי שירחתם אותי. אני שמח שבאת, כבוד גדול בשבילנו. כבוד גדול בשבילנו. אתה התראיינת פה בהתחלה, רצה להגיד עוד מילה. תודה, כל הכבוד. מילה קטנה ואני מחזיר לזה. בבקשה, יקירי, מילה קטנה. נכון, דיברנו על שוטרים. כן. שנה שעברה בדיוק, שוטרים רצחו את האחיין שלי, איתמר. אוי ואבוי. איתמר אביטן. למה שוטרים, למה רצחו אותו? רצחו אותו, הוא עלה על אופנוע, הוא היה על אופנוע. הביאו לו חסימה באמצע כביש, פתחו לו דלת, שמו לו חומה, וילד בן 20. אוי ואבוי. וזה דבר הכי כואב שיש בעולם. אתה צודק 100%. באמת ש... אז יש פה, המשטרה פה לא מדהימה. בכלל, אם שוטרים רוצחים, וזה הדבר הכי גרוע שיש בעולם. טוב שאמרת לנו את זה. אז בוא נקווה עכשיו יהיה שיפור במשטרה, ואחרי התוכנית הזאת אנשים פה ישתדלו יותר, ודברים כאלה לא יחזרו על עצמם. בטח. אנחנו עכשיו רוצים לתת לכם את השקלול הסופי של מה שקרה פה היום. נתן לכם שקלול סופי, ממש אוטוטו, ציון סופי, איזה ציון קיבלה המשטרה פה ברמלה, ונסגור פה את כל הסיפור הזה ממש עוד מעט. מעברון קצן וכבר חוזרים עם התוצאות. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20, אנחנו עכשיו רוצים לתת לכם את התוצאות, אחרי שדיברנו עם הרבה אנשים כאן בשוק ברמלה, ושאלנו אותם, מה דעתם למשטרה? האם עושה תפקיד נכון? האם צריכה למגר כאן את האלימות? שמענו בעיתונים
בתקשורת, שהיו לא מעט רציחות פה ואלימות בתקופה האחרונה. אני רוצה לראות את זה במשטרה, אכן יש לה את הכוח להתגבר על זה, יש לה את הכוח למגר את זה. האם היא עושה כאן עבודה טובה? יש איזו הרגשה שאולי אנשים קצת פחות נרתעים מהמשטרה. ולכן אנחנו עושים פה שאלות ועשינו פה שקלול של כל הדבר הזה, והגענו למסקנה שאנחנו עושים לכם את הציון, ציון סופי למשטרה. יש ציון סופי שכרגע אנחנו נותנים לכם, שזה יסכם לכם את המצב. משטרת ישראל כאן ברמלה מקבלת כאן מהתושבים, מהאזרחים ברמלה, כאן בשוק, את הציון. שימו לב, בואו נראה אם זה עובר או לא, אם זה נכשל או לא. משטרת ישראל מקבלת את הציון 6. עובר, אבל לא הכי טוב בעולם. אמנם זה מספיק, זה לא נכשל, אבל יש מקום לשיפור. זה לא 10, זה לא 9, זה לא 8, 6. זאת אומרת, מעל הנכשל. מצליח איכשהו לזרום עם הדבר הזה, אבל עדיין צריך לעשות פה שיפור, כי 6 זה אומר שאנשים אומרים בסדר, הם משתדלים, אבל אפשר יותר. אפשר יותר לאיים, יותר להרתיע, כדי שתהיה הרתעה אמיתית ברחוב, ובכלל, כדי שאנשים קצת יותר יזהרו וישתדלו לשמור על החוק כאן ברמלה. זה הציון, משטרת ישראל ברמלה מקבלת הציון 6. אנחנו מקווים שלא נשמע יותר על רציחות ועל אלימות ברמלה. העיר תחזור להיות עיר ככל הערים, כמו שכמו אמר עזרא, חיים נפלאים וטובים, כמו בכל עיר ועיר. תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה פה גם מחר, 6 בערב, מקום חדש, שאלות חדשות, משאל עם חדש עם אנשים חדשים, במקומות נפלאים. אל תלכו למשל במקום שום מקום, תמיד תהיו איתנו בערוץ 20 בשעה 6, כי כל פעם יש לנו דבר חדש לספר לכם עליו. משאל עם, 6 בערב, נתראה מחר, ביי ביי.